קוראים לי אורי מגידיש, ועברו חודשיים בדיוק מאז שחולצתי על ידי צה"ל ושבק משבי החמאס. כל כך הרבה דברים הספיקו לקרות בחיים שלי בחודשיים האלה, ובינתיים החברות שלי עדיין מוחזקות בעזה. חמאס חטפו אותי ב-7 באוקטובר ממוצב נחל עוז, שם שירתתי כתצפיתנית, והשכחתי מדי יום על הגבול עם עזה במטרה לשמור על המדינה שלי. הם חטפו אותנו בזמן שחלקנו עדיין לבשנו פיג'מות. הם רצחו את החברות הכי טובות שלי ועוד רבים אחרים. הייתי בשבי 23 ימים, ימים שהרגישו כמו שנים. חברות שלי עדיין בשבי, מוחזקות לצד נשים, גברים, ילדים, מבוגרים, אנשים חולים, בזמן שבני המשפחה שלהם עדיין מחכים לשובם. למרות הכאב, הבדידות והפחד שהרגשתי כשהייתי שם, הייתה לי התקווה שיחלצו אותי. אני מתפללת שלחברות שלי שעדיין בשבי יש את אותה התקווה. בזמן שמסביב לעולם חוגגים את ערב השנה החדשה, יש 129 חטופים וחטופות שלא יכולים לחגוג בעצמם. אנחנו חייבים לעשות הכל, הכל כדי להחזיר את כולם הביתה.